שלום לחבר הכנסת אורי אריאל. שלום, בוקר טוב. אז קודם כל תגיד לי, כשהחלטתם שנפתלי בנט יעמוד בראש, זה הייתה החלטה חברית או שבדקתם בסקרים מי פופולרי יותר? לא בדקנו בסקרים, אבל עשינו איזושהי הערכת מצב, חשבנו שכך זה יהיה נכון וכך זה הביא לנו כוח פוליטי יותר גדול, וזו הזדמנות לברך אותו ולהתקדם לכוחות משותפים. תגיד, כמה העובדה שהליכוד הפך להיות יותר ימני, לפחות על פי הרשימה ועל פי האיחוד עם ישראל ביתנו, מהווה אולי אתגר גדול יותר עבורכם? היא מהווה אתגר יותר גדול, אבל יחד עם זאת, אם כולנו הרי בוחנים גם את הסקרים, לא רק את הסקרים, אז בסקרים של יום שישי הזה אנחנו ב-10, קרי במגמת עלייה, וזה כל הזמן ככה, זה היה מ-7 עד 10, ועכשיו שהתאחדנו, אני משוכנע שנביא יותר. האתגר הוא גדול, אבל אנחנו יכולים לו, כי אנחנו פורצים גם לקהלים אחרים, אנשים מסורתיים, אפילו חילונים, ואני חושב שאנחנו נעשה את זה. העובדה שאתה אומר, אנשים מסורתיים וחילונים, אנחנו רואים בביקורת מול האיחוד של הליכוד בישראל ביתנו, היו שטענו שאנשים מסורתיים התקשו עכשיו להמשיך ולהצביע עבור הרשימה המשותפת הזו, בגלל התדמית היותר חילונית של ישראל ביתנו. אז זה יהיה המוטו שלכם בבחירות הקרובות? זה יהיה פנייה ליותר ממגזר אחד, ואנחנו יודעים לפנות בו זמנית למגזרים שונים, מהציונות הדתית, נקרא לה הקלאסית, הישיבות הסדר, מכינות דם צבאיות ואחרים, ועד ציבור שהוא איננו חובש כיפה, אבל הוא מאמין שבעם היהודי ובמסורת ובהדלקת נרות וכדומה, אנחנו בהחלט ערוכים לזה, ואנחנו מתחילים מיום ראשון לעבוד בצורה משותפת הרבה יותר חזקה, ואני חושב שאנחנו נבוא להיות ממפלגה קטנה או מפלגות קטנות למפלגה בינונית פלוס. אתם בעצם... מתפלגים יותר מדי אצלנו. אז אתם בעצם, אני רואה במפלגות לאחרונה, בעצם יוצרים עובדה שבה אתם מעלים את אחוז החסימה גם בלי שאחוז החסימה יעלה. כמו שאם אתם יוצרים איחוד, אז מלכתחילה זה מקבל תמונה של גושים ולא של מפלגות. אפשר לומר זה כך, תראי, העיקר בעיניי גם בכנסת האחרונה, בכנסת ה-18 שהקמנו את הרשימה, הכנסנו מפלגות מאוד קטנות כדי שלא נאבד קולות בגלל מפלגות קטנות שלא עוברות את אחוז החסימה, ואני חושב שזו מצווה גדולה לא לאבד קולות של הימין במפלגות הקטנות שאינם עוברות את אחוז החסימה, ולחזק את מה שאפשר לחזק. ואחרי הבחירות אתם תמשיכו כרשימה אחת, סיעה אחת, או שסיעות נפרדות? אנחנו מתחילים את הדרך בכנסת בשתי מפלגות בסיעה אחת. בחוזה בינינו יש בהחלט סעיף שמדבר על מיזוג תוך זמן סביר. אני מקווה שהמיזוג הזה יעלה יפה ונביא את זה במקום אחד, אפשר שזה יהיה אחד, כמובן שיש פה דברים עוד לעסוק בהם, אבל אין דבר אחרי הבחירות, כרגע צריך לנצח בבחירות, להצטרף לממשלה, לקואליציה, ולהשפיע על הדרך. להצטרף לממשלה ולקואליציה אמרת או שלא שמעתי טוב? כן, אני חושב שמקומנו הוא בקואליציה ובממשלה, ואני מקווה שנצליח להביא את זה באמת לידי ביטוי, כך שנוכל להשפיע על דרכו של ראש הממשלה ועל הממשלה כולה, נביא אותה למקומות יותר טובים מאשר היום. תודה רבה, חבר הכנסת אורי אריאל. שבת שלום. שבת שלום. וחורף טוב.